קמעונאות האי-קומרס מזמן הפכה למכונה משומנת למדידה ואופטימיזציה, אבל לעומתה הקמעונאות המסורתית נשארה מאחור, אבל היא כן יכולה ללמוד הרבה מהאי-קומרס. איתנו סגי אקהאוז, מנכ"ל ושותף מייסד בחברת iCap.io. שלום לי, מה נשמע? שלום, הופתעת, נכון? כשפניתי אליך ככה זה נראה. אני פשוט לא רגיל שמבטאים את שם המשפחה שלי נכון בפעם הראשונה. תראה, אני התכוננתי, אני התאמנתי על זה כמה פעמים. כיף שאתה כאן. אז ספר לי, עד כמה הפער בין באמת הקמעונאות המסורתית לבין האונליין משמעותי? כמה הוא גדול הפער הזה? האמת שהענף הזה הוא ענף מתקיים בו איזשהו דיסוננס. הקמעונאות הגלובלית היא ענף ענק, ענף שמגלגל כ-30 טריליון דולר, שהחלק הארי בו מתנהל בקמעונאות הפיזית. רק בשביל לתת מונחים בשוק הישראלי, אנחנו מדברים על למעלה מ-100 מיליארד ש"ח כענף, ענף שמעסיק מאות אלפי אנשים, ובטח ובטח בעולם מיליונים רבים. והענף הצעיר פה הוא האי-קומרס, הוא הענף הקטן, הוא הענף הצעיר, הוא נמצא איתנו כ-25 שנה. רוב הקמעונאים המשמעותיים נמצאים בו ב-10-15 שנים האחרונות, ויחד עם זאת, בפער התרבותי, אנחנו רואים ששחקני האי-קומרס הם שחקנים מאוד מאוד אנליטיים, הכל מדיד. כשאת נכנסת לאתר, לא משנה מה את אוהבת לקנות, ומקליקה על כל פריט, יודעים בדיוק איפה היית, ולאן הלכת אחר כך, ומה עשית, ואיפה עזבת את האתר, ואת שחקנית ברשתות החברתיות, אז את ודאי מכירה את המדידה הזאת. וזה לא המצב בפיזי, בפיזי לא מודדים. בכלל זה לא במודעות, האפשרות, זאת אומרת, לעשות את זה, זה גם... זה כל כך חשוב, אבל בגלל שזה פיזי, אז כביכול יש כנראה איזשהו חסם, הם לא חושבים על זה, הם לא חושבים אולי שזה אפשרי. אז את צודקת, וזה גם מורכב יותר. קודם כל, יש פה פער תרבותי אמיתי. בסוף, בענף שקיים אלפי שנים, ואם אנחנו נסתכל, לא באלפי שנים האחרונות, אבל נסתכל על רוב החברות הגדולות, הקמעונאיות הגדולות, מובלות על ידי אנשים שהם בני 50 פלוס, באופן טבעי. זו שרשרת המזון הטבעית, הם רק לא גדלו באווירה שהכל מדיד. יתרה מכך, זה ענף מאוד מאוד תפעולי, ויש לו אתגרים תפעוליים אמיתיים, לא בכדי הקמעונאים הפיזיים ממוקדים קודם כל בתפעול. יחד עם זאת, בדיוק כמו שאמרת, היכולת למדוד קיימת, והיום, כשהטכנולוגיה היא הרבה יותר נגישה ופורדבילית, אז אפשר למדוד כמעט הכל, ואפשר גם לנתח את זה. גם בסופו של דבר, כשאתה מודד ומנתח, אתה יכול לתת שירות יותר טוב. הרי יש תחרות מאוד גדולה על השירות בין האונליין, זאת אומרת, בין החנויות השונות. מי נותן את השירות הכי טוב, מי קולע בדיוק למטרה, לטעם שלך, ואותו דבר אפשר כן לעשות גם בחנויות פיזיות. אז בוא תספר לנו יותר מה עוד באמת חנות פיזית יכולה ללמוד מהאי-קומרס, מהאונליין, ואפילו דוגמאות ממש מהשטח, אם אתה יכול אז אני אתחיל רגע מההבחנה המז'ורית ביותר. שחקני האי-קומרס מודדים הכל. הם מודדים ומאוד חכמים במדידה של איפה אני מאבד את הלקוחות שלי, איפה לקוח נטש אותי. השחקנים הפיזיים, מסורתית, רגילים, אם הם מנתחים, הם רגילים לנתח את הפעולות שקרו והסתיימו בקנייה. ואומר, הם בכלל מפספסים, עכשיו אני אתן לך מספר דוגמאות. האם יצא לך, ובטוח שלצופים שלנו גם יצא, לעבור ליד חנות, להציץ אל תוך החנות ולראות שבפנים מתקיימים תורים ארוכים, וזה לבד סיבה לא להיכנס. נכון. נכון? את הדבר הזה אפשר למדוד. אפשר למדוד כמה אנשים עוברים ליד החנות וכמה מהם נכנסים. אפשר למדוד במקביל את משך ההמתנה בתורים ואת אורך התורים, כמה אנשים ממתינים, ולהבין את ההקבלה ואת הקשר בין הדברים ולהתחיל לנהל את זה בהתאם. אוקיי? זו דוגמה אחת קטנה. אני אתן לך דוגמה נוספת. לי, האם יצא לך פעם לעבור בסופר מול מחלקת האפייה, לראות את הבורקס האחרון, החשוד המיידי כיבש וישן, ולהגיד, אותו אני רוצה עכשיו? לא. פחות נכון. קרה לי. רוב בני האדם, כמוך כמוני, לא קונים את הבורקס האחרון. אלא מה? כיצד מתכננים אפייה בסופרים? על פי רוב, לפי נתוני המחירות. ואם הסופר לא רגיל למכור בורקסים ב-4 אחר הצהריים, אז הוא לא אופה כדי לא לזרוק בורקסים אחר הצהריים. אבל מה אם למשל, נניח שאני מסיים יום עבודה ב-4:30, מקבל טלפון מהבית ומבקשים ממני, תביא בורקס, כן. אני אכנס לסופר, אני אראה את הבורקס האחרון, מה יקרה? שום דבר, אני אצא מהחנות. אחרי שזה יקרה פעמיים, אני גם אלמד לא להיכנס לחנות הזו בסיטואציית קנייה הזאת, וזו מדידה שאף אחד לא מכיר, כי מודדים רק את מי שקנה, לא את מי שעבר ולא קנה. יש אבל כן איזשהו טריק שהחנויות האונליין כן יכולות לעשות, זה גם לדעת במה אנחנו מתעניינים,
ואולי לדאוג לאיזושהי עליית מחיר מסוימת. אז גם בקמעונאות הפיזית אפשר לדעת איפה אנשים מסתובבים ואיפה הם נמצאים, לאו דווקא בשביל להעלות מחיר. זה נכון שקמעונאים שמחים למכור יותר יקר, אבל הרבה פעמים המאבק שלהם למכור יותר הוא דווקא בא לידי ביטוי בהורדת מחירים, או בהתאמת מחירים. היכולת למדוד את הדברים, אני אתן לך דוגמה נוספת, אנחנו נמצאים פה עכשיו בשידור טלוויזיה, ואנחנו יודעים שכאשר מפרסמים בטלוויזיה, מי שמפרסם כרגע בשעות הצהריים, משלם כנראה פחות ממי שמפרסם ב9 בערב, קל וחומר בין המדיות השונות. מה פתאום? זו השעה הכי מבוקרת. כמובן, כן. מה אתה מדבר? כששנינו פה, המחירים עולים. אבל אותו דבר מתקיים בריטייל הפיזי. בריטייל הפיזי ישנם מסכים ויש מי שקונה את המדיה הזו. הפלא ופלא, אצל רוב השחקנים, המדיה הזו יש לה מחיר פלט לאורך כל שעות היום, בכל המקומות. והאמת היא שהחשיפה למסך שנמצא במעבר אחד בחנות אינה דומה למעבר אחר ולחשיפה שיש בו. את הדברים האלה אפשר למדוד ואפשר כמובן לעשות מוניטיזציה ולתרגם אותם בהרבה. כמה חנויות פיזיות, רשתות עושות את זה באמת מודדות? מודדות מה? מודדות באמת לבחון, כן, את כל הנתונים האלו, כמה קונים, כמה נוטשים, כמה... אז יש רשתות לא מעטות שבודקות כמה לקוחות נכנסים וכמה מהם קונים, ולצערנו, או לשמחתנו, יש רבים שעוצרים שם. יש גם רשתות שמתקדמות הרבה יותר, אנחנו רואים הבדלים מאוד גדולים. אנחנו נמצאים בענף שנמצא בצמיחת טכנולוגיות, כמו שלנו, של אייקאפ, שמאפשרות למעשה להרוג את החסם העיקרי שהיה. החסם העיקרי בשוק הזה היה חסם העלויות. אם צריך להתקין מצלמות מיוחדות ולהתחיל לשים כל מיני חומרות, אז גם החומרה עצמה יקרה וגם ההתקנות הן יקרות. אנחנו עושים הכל על בסיס הקיים, הכל מבוצע מרחוק, וזה באמת מאפשר להוריד חסמים, ואנחנו רואים את זה בעבודה עם הלקוחות שלנו. אתה יכול לתת לי עוד דוגמה באמת לזיהוי, או לזיהוי נטישה, או אולי, לא יודעת, אולי אתה יודע מה? נכון, יש הרי את המוכרים שניגשים וכזה שואלים אותך אם אתה צריך עזרה, אבל אז הם עושים את זה עוד 10 פעמים, ואז אתה גם יכול לנטוש. לא יודעת, גם בדברים כאלו, מישהו בודק, כמה בודקים את זה? אז אני אתן לך דוגמה ממקום אחר, והתשובה היא שמודדים את הדברים האלה. עד רמה מסוימת, בסוף צריך לזכור שהקמעונאי גם מנהל עובדים ואסור להציק מדי לעובדים, וגם יש מחסור בכוח אדם. אף אחד לא רוצה להגיע למצב שהוא מציק מדי לעובדים שלו ומאבד אותם. אבל אם ביקש דוגמה, אני אתן לך דוגמה מעולם האופנה למשל, ואנלוגיה לעולם האיפור. בעולם האופנה אנחנו יודעים, מעבודה עם לקוחות, שיש אירוע קריטי שנקרא כניסה לתא מדידה. once נכנס לתא מדידה, אתה הולך ממנו לשני מקומות, או לקופה, או שאת יוצאת החוצה. עכשיו, האם אני יודע מתי יש בעיית תורים בתאי מדידה? יש חנויות שאין בהן מספיק תאי מדידה, או שבשעות מסוימות יש עומס. ומה שיפה בקמעונאות זה שכל ענף יש לו את האיחוד שלו. אני אתן דוגמה נוספת מענף שמעולם לא, אני מעולם לא קניתי מהשכרה, הפלא ופלא, אבל אני מניח לא מאוחר, מישהו הציע לי בעבר, אבל אני מניח לי שיצא לך בעבר להיכנס לחנויות טיפור, סטייל, מק וכאלה, בלי לפרסם פה אף אחד. מי שמכיר את הענף יודע שהסוד שם הוא אחד, לגרום לך לשבת, לך או לכל לקוחה אחרת, לשבת על שולחן האיפור. once הצלחתי להושיב אותך על שולחן האיפור, סיכויי ההמרה שלי יותר מיוכפלו. נכון. האם מודדים את זה? כנראה שלא. יש מי שכן. אוקיי, אז רגע, בוא נבין מה קורה למי שלא. אנחנו מדברים פה על הפסדים בסוף. מי שלא יאמץ את החשיבה הזאת, עלול להפסיד בגדול. אז מי שלא מאמץ את החשיבה הזאת, מאבד הרבה מאוד כסף, ולצערנו, הוא גם לא רואה את ההפסד. ההפסד הזה הוא הפסד שהרבה פעמים הוא נעלם מעיניהם. כשקמעונאי לא מודד, אני אתן דוגמה ממש משיחות היום בבוקר. קמעונאי שהתחיל לעבוד איתנו, הוא לא מדד קודם אפילו כמה אנשים נכנסים לו לחנות. עכשיו פתאום כשמתחילים לקבל נתונים, יש חנויות עם יחס המרה מעולה, ויש חנויות עם יחס המרה שהוא פחות, ואתה מנסה רגע להבין, והוא בהלם. אבל בהלם הזה יש לו פתאום חנות שהוא אומר, רגע, לא יכול להיות שהיא מוכרת רק ל4% מהלקוחות שנכנסים, זה שיעור מאוד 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 נמוך. ואני אומר לו, רגע, תחייך. אתה מבין שיש לך פוטנציאל יותר מלהכפיל פה את המחירות? נכון, לא ידענו עד עכשיו, אבל עכשיו ברגע שיודעים, זה תמיד הסוד באנליזה. כשיודעים, אז אפשר לעבוד. כשאין נתונים, אי אפשר לטפל. אז כדאי לדעת. סגי, אקהאוס, תודה רבה לך. תודה רבה לך לי.